אני רוצה לתת לכם טיפ שמתאים במיוחד בתקופת החורף, כשקר. שימוש בתבלינים מחממים וממריצים, כמו למשל קינמון. הקינמון מאוד מחמם את הגוף. מי שסובל מאוד מכפות ידיים קרות, מכפות רגליים קרות, הקינמון מחמם את הגוף וממריץ את מחזור הדם. הוא גם מחטא ככה שכל הבעיות במערכת נשימה, שיעול, לחה, גרון שורף, צרידות, הקינמון יכול מאוד מאוד לעזור במקרה כזה. פלפל שחור למשל, ציפורן, כמון, כל התבלינים האלה מאוד מומלצים בתקופה הזאת. אפשר להוסיף אותם בבוקר, לקפה, לתה, מי שאוכל דייסה. ממש ככה, כפית אחת ביום יכולה למנוע ממש את המחלות האלה. וזה הטיפ שלי אליכם.